טוב, זה היוש, עכשיו אני הולכת לעשות עול קניות. טוב, אז בואו נתחיל לדבר הראשון, שזה מגבת קסם לשיער. כאילו, כמו שלוקחים מגבת גדולה ושמים כזה ככה, ועוטפים את השיער בצורה כאילו כזאת. אז קניתי. יש פה את הסרט לשיער המושלם הזה, ועוד אחד בצבע לבן. יש פה מסכת פנים, סיליקון לשיער, מדבקות לציפורניים, עוד מדבקות לציפורניים. ועכשיו אנחנו סיימנו עם ביוטיקר ואנחנו נעבור לסטוק. טוב, אז יש פה טושים מהממים. יש פה מבט שולחני של לבובו. וואי, מה זה מתוק. אוקיי, יש פה שני סקוויצ'ים, בואו נתחיל מהאחד. יש פה את זה, כף רגל הזאתי, ואת האוריו הזה. אני חושבת שהאוריו יותר יפה מהכף רגל, אבל אני אוהבת את שניהם. היא מלא. אוקיי, לדבר הבא, יש פה שני קנבסים קטנים שאני אוכל לעשות היצירות שלי. יש פה עוד דבר של הבובו, שזה מחליף צורה וגם זה מחזיק מפתחות. אמא לי, למה זה יצא לי על זה? זהו, אני יצאתי את זה לאיפה שזה היה. ועכשיו יש פה מדבקות כאלה עם לבבות, כוכבים ודברים כאלה, ויש פה חוברת מדבקות שיש דפים של בת הים כאלה. יש פה את זה, יש בתוך כאילו קעקועים שעושים אבל בלי צבע, ויש פה עפרונות עטים כאלה שזה ממש כאילו הולך להיות יפה. הם לא עמידים, אפשר לשטוף אותם במים. וזהו, ביי יוש.